وما يطلع لي بتويتر كمان وتغريد يقول نحن لن نصرف للفلسطينيين فلوس لأنهم رافضون للمفاوضات. يخرب بيتك، ايه انت رفضنا؟ אני תמיד שאני רוצה לדבר עם מישהו מעליי, אחד הבוסים שלי, אני קודם כל בא ואומר לו, יחרב ביתך. כאילו, כי זה התחלה טובה. מתחיל טוב. אתמול אבו מאזן אומר, יחרב ביתך לטראמפ, בעצם מכריז על מותו של התהליך המדיני עוד בטרם היוולדו, כי אנחנו מבינים את זה, מוסיף שלל כינויים וטענות לגבי העם היהודי וכולי, ובגדול אני חושב, מסכם את דרכו הפוליטית. כן, עכשיו הערה מקדמית. היו כל מיני סנגורים ודוקטורים שניסו לומר משהו על מצבו הנפשי, ולא יודעת, כמו שלא אהבתי שמנסים לנתח ולהעריך ולהבחן את טראמפ, אני לא אוהבת את זה גם כאן. הוא מבוגר, נכון, הוא לא דמנטי, הוא לא אמר יותר מדי דברים חדשים, זו דרכו תמיד. הוא יודע מה, הוא גם יודע מה הוא אמר. הוא יודע בדיוק מה הוא אומר, הוא לא התאבד, הוא לא זרק את אוסלו לעזאזל, כי זה אומר שלא תהיה רשות, הוא לא עז לדבר על התאום הביטחוני, כי זה אינטרס שלהם, הבחור לא משוגע. עכשיו לגבי היחרה בטק, כן. זו כללה, סבתא שלי עיראקית, סבתא שלי, מישהו היה מתחיל מאיתנו, הוא היה סופג ממנה שרשרת שהייתה מתחילה ביחרה בטק, ואני, אם אני לא, זה אני, תעזור לי, וטקטה כנג, וקטה הרסה. הוא נולד בבגדד, את נולד בתל אביב. נכון. בכל זאת יש לנו פה. בתל אביב? אני, כן, בקריה. בקריה? ואתה נולדת בבית החולים המרכזי של בגדד, ואתם נהגתם לומר, כאילו, ברכה ידידותי, יחבטק. נא לבטא את זה באופן אופנטי. אבל הוא אמר יחבטק, תשמע, זה לא הבעיה הכי גדולה שלי בנאום שלו. אז מה הבעיה שלך? הבעיה הכי גדולה שלי בנאום שלו, זה שהאיש כבר מאוד מבוגר, והם לא חושבים להחליף אותו. הם לא חושבים להחליף, די, הגיע הזמן. מה זה להחליף דיקטטור? אבל אני, היום שמעתי את זיאד אבו זיאד אומר שזו מילת סלנג שזה מקביל לסבבה. בסדר, נו, אבל מה את רוצה? זה כמו אלה שהיו מסבירים את הרב עובדיה זצל, כאילו כל מוצא. להבדיל, זצל, להבדיל. סבבה זה מילה בערבית, הוא יכול להגיד לו גם סבבה בטק, לא יחרב. אוקיי, עירית. אני זוכרת את הימים היפים על חוסני מובארק נשיא מצרים, אומר לי יאסר ערפאת, תחתום, תחתום, יא כלב. היה גם את מוסטפתה לשר ההגנה הסורי. עם הבן אלף עגדניות בטן. בן 1060 שרמית. לא! לא, בערבית. בערבית, בערבית. זה בערבית. אהוד יערי של חסל... חכו, תכף נגיע לכנסת. אהוד יערי שחסל על רגשות הצופים בישראל, אמר בן 1000 עגדניות בטן. אבל לא, אני רוצה להגיד, שימו לב לגדולה של התקשורת הישראלית. שום דבר ממה שאמר אבו מאזן בנאום הזה לא היה חידוש, לא בקשר למה שהוא אמר על היהודים ועל התפיסה שלו של מה אנחנו כאן, וזה שהבעיה שלו 67 ולא 48, כן, וגם הצהרת בלפור היא לא מקובלת עליו, אבל שתי המילים האלה אפילו לא כללה גסה במיוחד, פתאום כולם שמים לב שהוא לא בדיוק מקבל את הקיום הישראלי והיהודי כאן, וזה אתה רואה, צא ולמד איזה תקשורת פח, איתמר, אני אגיד לך משהו, אחד הדברים המעניינים בנאום שלו היה הטענה, אולי אתה בדקת את זה היום, שההולנדים עם הצי שלהם היה אמורים להביא את היהודים לפני 300 שנה, זה נכון? לא, כי אם היו יהודים בהולנד, והיו עסוקים עכשיו בקופי שופ, אף אחד מהם לא היה רוצה לבוא לכאן, אבל אני כן רוצה להגיד משהו על מה שבעיניי הוא הישג, כי הרי כולנו יודעים שהוא מכחיש שואה, ומדובר פה בבן אדם באמת זוועה, כמו רוב המנהיגים הפלסטינים, אבל אני רוצה להגיד משהו. אפילו יושב ראש העבודה אמר שהוא... בוא, כל הזמן מדברים גם על הודו וההישגים המדיניים. ההישג המדיני הכי מדהים של נתניהו זה שהמקום היחיד בעולם הערבי, שהאביב הערבי אפילו, החורף הערבי, המוסלמי, לא צריך להרים בו את הראש, זה הרשות הפלסטינית, וזה רק באמת בגלל העמידה של ראש הממשלה. ואני אשווה לך את זה למשהו אחר. היינו כבר במצב הזה שהרשות הפלסטינית חלשה, מושמדת, זה היה כשערפאת תמך בפלישה של סדאם. לקווייד וכל העולם היה נגדו. ואז בא איזה מישהו, קראו לו רבין, ובתגובה חילץ אותו מהמיצר הזה, נתן לו נשק שאחרי זה שימש לרצוח אותנו, ולמה כל זה קרה? כי לא היינו מספיק חכמים להודות על מה שיש ולשמור על השלטון שלהם. אוקיי. Okay.